את הפריצת דרך, היה שם, היא כבר הייתה שם. הייתה ברצף הדיבורי הזה. אני חושבת שזה היה מפגש שאת אמרת לי בסוף המפגש, קלטת שדיברת עכשיו שעה וחצי רצוף, כן? בהתחלה כשהגעתי אלייך, אמרתי לו איזה פדיחות אני הולכת לעשות, ומה יהיה, ואני אגמגם, ובטח יתאם עליהם. קודם כל היה לי המון חרדות בהתחלה, אף פעם לא באמת נתתי לזה דגש. עד שהבנתי שעכשיו זה כבר פוגע בי, ברמה המקצועית. אני נמנעת עד רמה שאת יודעת, לא נעים לי כשאני צריכה להיפגש עם לקוחות או ספקים שהם דוברי אנגלית. אני מחכה לזה, אני מגיעה אפילו עם מה אני רוצה שיהיה בדיון, אם זה להערך לכנס, להערך לפגישה, להערך לפגישה עם הלקוח על עליית מחיר. הגעתי כבר עם אג'נדה ודברים שאני גם מתכננת ואני רוצה שזה יעבוד לי. זה לא תוכנית קופי-פייסט, היא מותאמת לי, אישית, למה אני צריכה. שאת עושה שיעורי בית, עליי, על מה אני צריכה. זה היה מדויק עבורי, מספיק רציף, כל הזמן. צריך לפרוץ למים, כאילו, צריך לקחת אחריות על החיים שלנו קודם כל. את מנגישה את זה בצורה כל כך אינטליגנטית. אחרי המפגש הראשון והשני, החשש הזה נעלם לי. הוא פשוט נעלם. זה עשה לי טוב שאני מתגברת על הפחדים שלי. זה היה שווה את זה. אני היום מרגישה במקום הרבה יותר בטוח. אין לי את החשש הזה. יש לי את הרובד הזה שאני יודעת שאני אסתדר, שאני יכולה. שלפני כן זה לא היה שם.